שלום חברים, אני רוצה לעשות כאן איזו המלצה קטנה על בחור טוב שתיקן לי עכשיו את האוהל. אני גם אעשה על זה וידאו בנפרד, אראה לכם את התיקון. שלום שלום. וגם מחיר הוגן, גם אחלה של תיקון, יופי של עבודה. אז אני אשאיר לכם גם את הפרטים למטה מתחת לוידאו, אם מי שרוצה להגיע אליו, את הטלפון, את הכתובת. זהו, אני גם אראה לכם את התיקון שעשיתי לאוהל. זה האוהל שאנחנו מאוד אוהבים, שאני מאוד אוהב אותו, הקלטי. ופה יש תיקון, לא יודע אם אתם רואים את זה, זה כל כך טוב. שימו לב צד שני, אין שום חתיכה כזאתי. זה התיקון. עכשיו תראו איזה יופי של עבודה, לא יודע אם אתם רואים פה בתמונה, כי יש הרבה קונטרסט, אבל תראו איזה עבודה יפה. כך אולי אתה נצל. אוקיי, אתם רואים? תראו את המשולש הזה, שבעצם עשה לי אותו תופר. שימו לב לעבודה שהוא עשה יפה למטה. אתם רואים? נלך לראות כל הדרך. כאן וכאן, עם כמה תפרים. עכשיו, איך זה קרה? זה קרה בגלל שאני פשוט פה, באזור הזה, עשיתי גזייה, הדלקתי גזייה, ואחר כך, אחרי שכבר היא קובטה, הפלסטיק נהרס כי הוא נגע בה, אני פשוט לא השגחתי טוב, והפלסטיק פשוט נעשה כזה מגעיל פה באזור הזה. אז זהו, תיקון יפה. זה עול מאוד יקר, היום בעשי אפשר לתקן אותו, ותיקון נראה לי פרפקט.